אז זה התא שלנו, של חדווה ושלי. עכשיו הוא מאורגן ומסודר. עלינו על הרכבת לפני, לא זוכרת כמה זמן. זה המקרר שלנו. חלפה רכבת, אם אתם שמים לב, זה המקרר. עם חלב וגבינה, וכאן יוגורט. וכאן מים ועוגות ושוקולד שקיבלנו. אלה המיטות. זו מיטה, בלילה נפתח אותה. כאן חדווה ישנה. זו המיטה שלי. היא תיפתח בלילה. זה התרמיל שלי עם המחשב ועם הכל. המעיל, התיק. כאן יש תאים נחמדים לאחסון. הנה דוגמה עם המגבות ועם הכל כמו שאתם רואים. ולאחסון. וכאן למטה יש חום איזה שקע. בקיצור, מצויד בכל טוב.